שבוע שעבר ראינו בספר רבנו יונה שערי תשובה, העבודה שלו, ויש לנו לדעת שצריך להבין ולהשכיל בכל מצווה ומצווה לדעת סיבתה ועניינה, כי כל אחת מהן יש לה עניין גדול ונכבד להודיע סיבתו וגדולתו ורמותו ייחודו אלוהותו. מעשה בראשית, מעשה מרכבה והניסים הנפלאות שנעשו לאבותינו, והמשכיל בהם תתעלה נפשו בעולם הרוחני ותדבק בעליונים, משרתי עליון, לדבק עליהם לעבוד בורא עולם בקצה העליון שבעבודה. ובעניין הנכבד הזה יצא לו שיחמוד ויחשוף לקיים כל מצווה, כאשר קיים אותה מצווה יעשה אותה בכוונה נכונה שלמה ונאמנה. מחשבה טהורה, זכה וברא, כעניין שביארנו בעבודת הקורבנות ועבודת התפילה. ולא יעשה המצוות מצוות אנשים מלומדה דרך הרגל בלי כוונה, כאשר יבין וישכיל במצווה ויעשה אותה כתקנה בכוונה שלמה ובקדושה נעימה, יצא לו מזה שיעשה המצווה כמאמרה. רוצים לומר שיעשה המצווה בשלמות, ולא ישנה בדבר, לא בעשייתה ולא בזמן חיובה. זאת אומרת, כמו שראינו בשבוע שעבר, התחלנו בזה, שכשאדם מבין את מעשה המצוות, לומד את ההלכות שלהם, מבין כל מצווה ומצווה לאשורה, אי אפשר להבין, אמר מאוד הקצה העליון כמו שכותב הרמב״ם, אבל מה שידנו משגת, מה שידנו יכולה להשיג, אז זה ודאי, אדם כזה הוא ניגש למצווה אחרת. זה לא נהיה כזה הרגל ו... ניגש את זה, אתה יודע, כמו שמתפעלים, לצערנו. אתם יודעים, פעם מישהו אמר, איך יודעים שבעל תשובה כבר לא בעל תשובה הוא חרדי? איך הוא נהיה חרדי? שורים אותו כבר מעיז לדבר בחזרת השעת, אז הוא כבר לא בעל תשובה, הוא חרדי. מביל. וזה מזעזע. זה בדיחה עצובה מאוד. אבל לצערנו, מה? התרגלת? הקדוש ברוך הוא יזהיר את משה רבנו שיזהיר את אהרון. דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת ולא ימות. כי בענה נראה על הכפורת, בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפרע במגר לחטאת ואי לעולת תלמים וכו'. מה זה? מי שנכנס יוצא, נכנס יוצא, נכנס יוצא, נהיה לו הרגל. אז כבר לא מתרגש מעצם הכניסה, מעצם העבודה, הוא כבר נהיה לו הרגל, הרגל לא טוב. יש הרגלים טובים, זה הרגל לא טוב, שהוא מהרגל שלו מרגיש כבן בית. אתם יודעים, לפעמים יש מצב שאתה נותן לבן אדם הרגשה טובה, מה שנקרא יד פתוחה. הוא נכנס אליך חופשי ויוצא, לפעמים רוב הרגל הוא מתחיל לזלזל בך בתוך הבית שלך. בא לך להגיד לו, אדוני, אל תיכנס לפה עכשיו. בדרך כלל שאתה נותן מה שנקרא דיסטנס, דווקא אז, שנהיה מרחק, אז הוא מעריך. הקדוש ברוך הוא אומר, אדוני, אתה תיכנס כל רגע, בלי הכנה מצטרכת, אז אתה תרגיש בן בית, תעשה מה שאתה רוצה. אתה תבוא בפר בן בקר, אתה צריך בהכנה, לדעת שכדי להיכנס, אתה צריך להקריב קורבן. זה דבר מוכח לכל אדם ואדם מאיתנו. תראו, אפילו בבית המקדש, התורה אומרת, הבא דרך שער צפון, צא שער דרך שער דרום. אסור לצאת בבית המקדש מאותו שער שנכנסת. מה העניין? כתבו המפרשים, שאם אדם היה נכנס ויוצא באותו שער, היה נעשה לו הרגל. אותו שער. לא, אתה תכנס לפה, גם בבית הכנסת, כתוב שההלכה, אם יש שתי פתחים, עדיף להיכנס בשער אחת, לצאת בשער אחר. אל תרגיש רגיל. אל תרגיש רגיל. דוד המלך אומר, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אחד שאל תימא את השם אותה, מבקש שימתי את השם, קודם חי לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. לבקר? יש אנשים שבאים לבקר בבית הכנסת. מתי? ביום כיפור, הם עושים ביקור. כל השנה הוא לא נמצא. לא, יש כאלה באים בכיפור, אתה רואה אותם מסתכלים על הקירות. וואו, מה זה גם חדש? מה זה הלוח הזה גם חדש? שנה הוא לא היה פה. עוד זורז, הוא החליפו גם את הכיסא הזה. מה? הוא לא היה פה שנה. היה פעם איזה רב אחד. מוצאי כיפור, הוא דפק על הסטנדר. רבותיי! כן, כבוד הרב. שנה הבאה, תפילת קל נדרה בשעה 5. אמרו לו, מה? מה אתה עכשיו יודע? מה יש כאלה שכל השנה לא באים, איך ידעו שנה הבאה מתי לבוא? אני אגיד להם עכשיו, שידעו מתי להגיע. לא רואים אותם.
אומרים, כמו פה חמץ ופסח בבית הכנסת, בא לי ראה, בא לי מצא. אז פעם בשנה, הוא בא לבית הכנסת, אהלן, מראה את הפרצוף שלו, ביי, שנה הבאה, נתפגש שנית. זה נורא והיום. כולנו מבינים שזה לא טוב. אז מה זה דוד המלך אומר, הוא לבקר בהיכלו? אתה רוצה לבקר בהיכלו? התשובה היא רבותיי, שאדם שנכנס לביקור, בפעם הראשונה, איך הוא נכנס? וואו, איזה יופי, איזה קדושה, איזה הרגשה, איזה... אבל אחרי זה, הוא נכנס הרבה פעמים, זה כבר יהיה הרגל, זה כבר איבד. כמו שראינו אצל אהרון הכהן שכתוב שם, שויעש כן אהרון אל מול פני המנורה לנרותיה כאשר ציווה אדוני את משה, רש"י אומר, ויעש כן אהרון להגיד שבחו של אהרון שלא שינה. אין הרגל! כל הזמן באותה התלהבות, כל הזמן באותם כיסופים, באותה הרגשה של נעימה קדושה, וואו, אני הולך להדליק את הנרות. זה אומר דוד המלך, אני רוצה להגיע למדרגה שאני לא אתרגל לבית השם. ולבקר והיכלו, כל פעם שאני אכנס זה כאילו ביקור ראשון ואני וואו, התפעל מההתחלה ועד הסוף. זה צריך לדעת, אסור להתרגל. יש הרגל טוב, יש הרגל רע. הרגל טוב זה להתרגל, לעשות מצוות, להיות מורגל בזה ואוטומטית אני נמשך למצוות. הרגל רע זה הרגל נורא והיום. האדם מתרגל ומתחיל לזלזל, מתחיל לעשות את הדברים סתם מצוות אנשים מנומדן, סתם העיקר לעשות, בסדר. איך הגמרא קורא לזה? כמסעוי. מה זה מסעוי? יש לו מסע על הכתף, הוא הולך איתו, הוא מחכה רק להוריד אותו מהגב שלו ויאללה. וואו, וואו, איזה כיף, יואו. הרגשתם את ההרגשה הזאת? לפעמים אתה הולך לקניות ולא היה לך עגלה והלכת עם שקיות, או שבאת מהקניות ואין לך עגלה להעלות אותן, אתה עולה עם השקיות למעלה והידיים שלך נחתכות, שאתה מוריד את זה, אתה עושה, אוי, השתבח שמך לעד, איזה שחרור. יש מצב שאדם אומר, וואלה, בוא נתפלל, למה זה מציק לי, נוריד את המסע הזה מהכתף. גמר להתפלל, אוף, וואלה, שקט עד התפילה הבאה. כאילו איזה משהו שעושים אותו לפרוח חוב ויאללה. רבותיי, לא, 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 לא ולא. אני לא צריך לבוא להתפלל כדי לקבוע חוב, כדי לפרוח חוב, כדי לדפוק כרטיס. אתה לא באת לדפוק כרטיס, ואתה לא באת לעשות טובה לאף אחד שאתה מתפלל. אם יש מישהו אחד בעולם שעשית לו טובה שהתפללת, זה לעצמך. אם יש מישהו בעולם שעשית לו טובה, בן אדם אחד בעולם זה אתה, שהתפללת. עצם הדיבור עם הקדוש ברוך הוא, עצם הגישה, עצם זה שהשם מרשה לך לדבר, דוד המלך אומר, אדוני שפתי תפתח, ויגיד תהילתך. מה זה השם שפתי תפתח? אני מפחד לדבר, איך אני יכול לדבר לפני המלך, שאני לא יעילה מרוב פחד, אז תפתח לי. תן לי כוח שאני אצליח להוציא מילה. אתם מכירים את זה שפעמים אתה נמצא מול אדם גדול ונאבדים לך המילים? אז פה זה לא אדם גדול, אתה יודע מה בורא. האדם כמו קרפיון מזיז את הפה שלו אבל איפה על המוח שלו לא פה בכלל לא תתעורר על החיים שלך אתה מדבר עם המלך הוא יכול לקיים את כל רצונותיך אתה יכול לדבר עם שר עם פקיד עם... הוא לא יכול לעשות כל דבר תראה אני אנסה אני אדבר ואתם יודעים מה זה אני אנסה אני אדבר תגיד, תודה אם הוא יזכור אותך בכלל. מי יש לו מיליון דבר, אתה מעניין אותו, אתה בן אדם האחרון בעולם שמזיז לו. תזהרו ברשות שאין מקרבין לו לאדם אלא לנעת עצמם. ואין עומדין לאדם משת דחקו. הוא יכול לבקש ממך, תעזור לי בבחירות, ותעזור לי, ופפפפ, ואני ואני. יש לך, אתה צריך אותו משת דחק? אני אנסה, זה לא תלוי בי. אם הוא ירצה, זה יהיה תלוי בו. אבל לא כל דבר גם תלוי בו. גם אם יכול להיות עם הרצון הכי גדול בעולם, יכול לעזור לך? אני אשאל שאלה. הרופא רוצה לעזור לך שתהיה בריא. הוא יכול לעזור לך? היום הרופאים, רבותיי, סליחו לי שאני אומר לכם, אז הרופאים שהיו פעם, היו רופאים. היום אנשים באים לרופא, זה ממש ככה. מה יש לך? המחשב אומר לי שאתה צריך לקבל את התרופה הזאת. שמעת איך זה עובד? הרופא שואל את המחשב, אומר לו, בשביל זה תיתן לו את התרופה הזאת. המצב היום עגום. פעם היו רופאים, הרמב"ם, רופאים שמכירים בטבע האדם,
מכירים את הגוף שלך, איך עובד כל מילימטר, מה כן, מה לא, מה מתאים, מה לא מתאים, איך תעשה, מה תעשה. איפה, מה נושא קורה היום? אז הרופאים הרבה פעמים אומרים לך, תשמע, אני לא יודע מה להגיד לך, אין לרפואה תשובה לזה. אוקיי. לקדוש ברוך הוא יש תרופה לכל, ויש תשובה לכל. והקדוש ברוך הוא יכול לרפא ולהחיות אחד שהרופאים ירימו ידיים והרו הוא מת והוא שער חי. הכל בידו של הקדוש ברוך הוא. אם אלא כשאתה מבקש ממישהו כזה, אתה ניגש אליו, אתה יודע שהכל בידו, איך יכול להיות שאנחנו מבקשים, תראו איך מבקשים מבני אדם, ואני מתחנן אליך, ותעשה לי טובה, ובאמת, אתה מאמין, בוא, ארור הגבר אשר שם בשר זרעו, ברוך הגבר אשר יבטח באדוני והיה אדוני לתוכה, אתה אומר איזה מילה ארור בר מינן, זה אדם שכל מה שעושה מכולל, מה אתה סומך על בני אדם? שם הוא משקיע את כל כובד משקלו, ושם הוא מתעמת, והוא שולח עוד אנשים, וקשרים, והקשרים יהיה לו פלונטרים, ואל תשאל, עזוב, בן אדם, רבנו בחייה כותב בחובות הלבבות, מי שסומך על בני אדם, מי שסומך על דרך הטבע על בני אדם, ברור עולם מסיר עין השגחתו ממנו, מה אתה רוצה להסתדר איתו? ביי, אני הלכתי. ואתם כבר מבינים מה זה אני הלכתי, אם השם הלך, הלכה הצלחה שלך. אז מה אתה מתאמץ? עזוב, רבותיי, לעזוב, לעזוב, לדעת. אין בעולם מישהו שיכול לעזור לי חוץ מהבורא. אין, פשוט אין. זה לא שיש, בנוסף צריך גם... כן, אומרים, כן, אבל צריך בנוסף. לא, לא, לא בנוסף. אתה צריך רק את הקדוש ברוך הוא. יש חובת השתדלות, חובת השתדלות צריך... תלפים מתפעמים, לא שואל. זה מה שהוא כיוון להגיד להם. תלמידים של רבי אליעזר. אני אומר, תלמידים בגן יגידו אחרי זה, צריך תלמיד של רבי אליעזר. אלא מה אמר להם? דעו לפני מי אתם מתפעלים. שימו לב מי זה. אתה מתפלל. אתה יודע שזה השם. אתה יודע... להכניס לראש שלך, אתה יודע בתת מודע, אבל אתה לא חושב על זה. מי זה השם יתברך? מה הוא יכול לעשות? יש משהו שהוא לא יכול לעשות? אם אני ניגש בצורה כזאת לתפילה, איך התפילה שלי תראה. אם אני ניגש כזאת בצורה כזאת לתפילה, וואו, איזה כוחות אני מקבל בתפילה. איזה עוצמות אני מקבל בתפילה. אני צריך ישועה, איזה תפילה, זה מעומק הלב. ואני שואל, יש מישהו שלא צריך ישועה באיזה עניין? אם זה ברפאנו, אם זה בברכנו, שזה הפרנסה. איפה שאיפה לא, בגאולה, תקע בשופר גדול לחירותנו. בלמינים מן המלשינים, אל תקווה, בכל רשעת יעקר. כמה אנחנו צריכים את זה? כמה אנחנו צריכים לייחל לזה ולהתפלל על זה מעומק לב? אבל זה עובר לידינו באף, אנחנו קוראים את זה. תעצור שנייה אח שלי ולהתבונן במילים, להתבונן כמה אנחנו זקוקים לישועה הזאת, לתקע בשופר גדול לחירותנו. כמה גלויות, כמה צרות, כמה... מה ריבונו של העולם? כמה? אז אם אדם היה מבין, בוא הנה, אני יכול לשנות את המצב. תפילה אחת, תפילה אחת מעומק לב, מה יכולה לחולל, מה יכולה להפוך, עולמות להפוך. להפוך עולמות. רק מה האדם לא חושב? למה זה נהיה שגרה? כי התפללתי גם בבוקר, התפללתי גם בצהריים. אז עוד הפעם, נו באמת, אז עוד תפילה. רבותיי, תדעו לכם, ברוחניות אין דבר כזה שדברים חוזרים על עצמם. כל פעם זה בחינה אחרת, זה תפילה אחרת, זה זמן אחר, זה מצב אחר. זה אורות, הכל עניינים אחרים לגמרי. ואתה לא יכול להשוות תפילה, רבנו הארי אומר, אין שני בני אדם בעולם מתפללים, וזו תפילה שלהם זהה. אין דבר כזה. ואין בן אדם שיתפלל שתי תפילות, ושתי התפילות זהות אחת לשנייה. כל אחד זה בחינה אחרת, זמן אחר, עניין אחר, משהו אחר לגמרי. אז כל אחד צריך להבין, בוא הנה, אתה מתפלל עכשיו, זה לא כבר יש לי מלא תפילות, ואם זאת תחסר, אז מה יהיה? זו של עכשיו, איננה. תראו לעצמכם, היום היה יום ולא היה בו שמש בכלל. לא הייתה יוצאת, היה חושך כל היום. אז יום אחד, מה זה יום אחד? זה תהליך. חוק וזמן התלם שלו, כל יום זה שמש בחינה של יומו. אגב, אתמול הייתה השמש. יום בלי שמש זה מוות. יום בלי חמצן. יום בלי חמצן זה מוות. אבל גם אתמול היה חמצן. כן, אבל אתמול היה חמצן, זה האוויר שלי, וזה הנשימה שלי, וזה נשימה של בעלי חיים. כל אשר נשמת רוח חיים באפם. בלי זה אי אפשר לחיות. בלי תפילה יש עולם? כבר אמרתי לכם מה שרשי אומר. רשי אומר בספר בראשית, כי לא המטיר השם אלוקים
מים על הארץ כי אדם עין לעבוד את האדמה. אומר רש"י, מה זה אין אדם עין? אין מי שיתפלל על הגשמים כי אין מכיר בטובתם של גשמים. אדם, עדיין אין באדם בן אדם על האדמה, אם לא מכירים בטובה, בשביל מה להוריד את זה? ואם אין מי שיתבע את זה, למה שזה יבוא? הבריאה עומדת לתפילות שלנו. הבריאה עומדת לתפילות שלנו. שלוש דבר, שלושה דברים הוא עומד, על התורה ועל העבודה, גמילות חסדים, על העבודה זה לא מפלגת העבודה, כן? זה העולם קיים למרות מפלגת העבודה. זה אולי. אבל על העבודה, על עבודת הקורבנות. אין קורבנות, ונשלמה פרים שפתנו. זה התפילה שלנו. העולם עומד על התפילה. זה אחד העמודים שכל העולם כולו עומד עליו. נו, אז אני יכול להקל? אני אשאל אתכם שאלה. אם יושב עכשיו מהנדס וכותב תוכניות בנייה, בתוכניות בנייה המהנדס צריך לכתוב כמה בטון וכמה ברזל יהיה בכל יסוד של בניין של 80 קומות, 100 קומות. ומישהו בא ומדבר איתו, כן, כן. יש מצב כזה? זוז, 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 משוגע, טעות אחד פה. אתם יודעים מה היה ברוסיה? ברוסיה היה רעידת אדמה. כמו שהיה עכשיו ב... עכשיו ב... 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 טורקיה. טורקיה. לא שאני צוחק חיים מהחלבה, מהרעידת אדמה. אני צוחק מהקבלנים שתפסו אותם עכשיו. למה בניינים האלה נפלו ואלה לא? הם שיחקו שם עם הברזל. שיחקו עם הבטון. עשו כמונה עם הקבלן. אני אתן לך עוד כסף, תוריד לי בברזל. וכשהייתה רעידת אדמה, הם לא עמדו בקריטריון. עכשיו קוראים אותה. עכשיו כל אחד כזה זה עונש מוות. ברוסיה זה לא עונש מוות, זה עושים מהבן אדם סושי. שם הייתה רעידת אדמה והם נפלו בניינים בלי זה. חקרו ומצאו שהמהנדסים שיחקו בברזל. הרגו את כולם. שם אין... אין יותר מדי דיבורים. שם זה ישר מורידים לו את הראש. אדם שיושב עכשיו וכותב כאלה דברים, מחזיק בידו את הנוסחה של הבניין, כמה יהיה ברזל ובטון בעמודים. באיזה עובי יהיה הברזל, כמה כמות הברזל. משחק אחד קטן, הבניין נופל. שטות, בור, כל הבניין נופל. מי ישלם על זה? מהנדס. אני שואל שאלה רבותיי, אחד העמודים של העולם עובד עליו, זו תפילה. הייתכן רבותיי שאני מזלזל בעמודים, אני המהנדס ואני... יכול להיות דבר כזה? לא, אני שואל, זה יכול להיות דבר כזה? לא, לא שאני עכשיו מושלם בתפילה, ממש לא. אני מחזק את עצמי יחד איתכם. אני שואל, הייתכן כדבר הזה? בוודאי שלא. למה? כי אם אני מבין, אם ההנדס הזה הוא אהבל, ובאמת הוא קנה את התעודה, שכן היום קונים תעודות, אתם יודעים. הוא קנה את התעודה, הוא התיק במבחנים, יש לו תעודה של הרופא. אוי לו למי שיפול בידיים של הרופא הזה. הוא יעזור לו למות. זה רופא? זה גיהנם זה, הוא לא יודע כלום. אחד קיבל תעודה של מהנדס, אחד קיבל תעודה של לא יודע מה. הוא לא יודע מילה בהנדסה, הוא לא יודע כלום. אוי לו לאותו בניין שאותו מהנדס יקים. אתם יודעים, כשהמהנדס יבין, אני אספר לכם סיפור. מה זה סיפור? זה לא סיפור, זה משהו קצר מאוד. אתם יודעים שהיה לארצות הברית מלחמה עם יפן, כן? אתם יודעים, היפנים היו באים, אלה לא רואים בעיניים. יפנים זה, הם היו נכנסים, המטוסים שלהם בתוך בניינים, פילים, מארצות הברית ראו שאם זה ממשיך ככה זה נגמר. אז הם שלחו לשם טיל, פצצת אטום. שלחו לשם פצצת אטום. הטייס, שהיה אמור להוריד את הפצצה, שהוא הוריד אותה, הוא לא ידע מה זה אטום, הוא שמע אטום, הוא לא ידע מה זה. שהוא ראה את הפטריה שנקרתה למטה, מתחת הרדאר שלו, הוא התאבד, כי הוא הבין מה הוא עשה. אתם מבינים מה אני מדבר? לפעמים אתה יכול, אתה שמע, לא היה תח הזה, שמעת, לא ראית, שפעם אחת ראית בעיניים והבנת מה זה. אוו, וואי, יואו, בואי, אני לא נורמלי, מה עשיתי? הוא לא יכל להכיל את זה, הוא מת. אבל אני אומר, אם אדם היה מבין מה זה ערך של תורה באמת, אלף למטה, אלף למטה, מה זה מחזיק את העולם? מה אתה מבין? מה זה תפילה? מה זה קשר לבורא? מה זה חטא אחד? לא הרבה אחד. מה זה חוטא אחד יאבד טובה הרבה? היה מבין מה הוא עושה בעבירה אחת, איך הוא פוגם בכל העולם? אם אדם היה שנייה אחת לראות מה הוא פגם בעולמות אלוהים בעבירה אחת, אין סיכוי. רבותיי, שמעתם, אמרתי, אין סיכוי בעולם שהיה חוטא פעם החיים שלו. אין סיכוי. אין דבר כזה. כל הבעיה... שאנחנו לא רואים. מה קורה לאדם שמתחיל ללמוד קבלה באמת? לא המקופלים, אני מדבר על קבלה באמת. מבין מה שורשים עליונים ומה הפגמים ומה המעלות של הבנייה שאדם עושה בעבודת אלוהים שהוא על ידי לימוד התורה שלו בתפילה. העולם שלו נראה אחרת לגמרי, המעצים שלו אחרת לגמרי, התפילות שלו אחרת לגמרי, המצוות שלו הכל אחרת. כי הוא מבין מה הכוח שלו.
כשאתה מבין מה הכוח שלך, אז אתה יודע להיזהר. כשאתה מבין מה הכוח של הדברים שאתה מתעסק בהם, אתה יודע להיזהר, אתה יודע לשומר, אתה יודע לקחת כובד משקל נכון על המעשים שאתה עושה. מה שנקרא, אתה לוקח אחריות על המעשים שלך. זה מה שהרב כותב פה. אם אדם יתעסק במעשי המצוות כמעשים של מצוות אנשים ולומדה, בסדר. אתם יודעים, היה פעם מלך אחד. היה מלך אחד. ששנים לא היה לו ילדים. שנים היה לו ילדים. כן, הבן אדם מתבגר, 30, 40, 50, 60. פעלה, מי יהיה יורש העצר? מה יהיה? היה אוכל את ליבו. והשתבח שמו של הקדוש ברוך הוא יתעלה לעד. וואלה, שמע את התפילה שלו. גם תפילה של גוי, מה שם שומע. נולד לו בן, וואו, איזה אושר. איזה שמחה הציפה את ליבו. איזה סעודה עשה, איזה חפלה, מי לא היה שם? כל גדולי המלכויות, פחותי העם, עניים, כולם באים, כולם אוכלים, שותים, שמחים, רוקדים, וואו, מלך נולד בן, בוא נה, יש יורש עצר, נולד נסיך, אוקיי. הילד הזה גדל, והילך האיש כבר הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. הוא גדל? המלך הצמיד לו פדגוג. אחד מומחה, פדגוג. איש עם שכל, יודע לחנך את הילד, למה אותו גינוני מלכות, תכסיסי מלכות, איך להתנהל, מתי קדים קידה, איך אוכלים בתור בן של מלך, איך הולכים, איך מושיטים יד, כל הגינונים של המלכים, אתם יודעים. הילד הזה הולך וגדל, והמלך מרוצה עד השמיים. שמע, פדגוג כזה לא ראיתי בחיים שלי, הילד שלי כמו, כאילו נולד למלכות, כאילו יוציא אותו מתוך האגדה, אין דברים כאלה. המלך לא ידע את נפשו, לא ידע איך להודות לפדגוג הזה. עד שהילד הזה כבר הגיע לגיל 18, וזהו. סיום עם הפדגוג. הילד כבר ראוי ומוכשר כאחד הגדולים, כאילו זקן ורקיק, רגיל, הוא כאילו בוא הנה מלך בן 80. מרמח פדגוג, סיימנו, אה? איזה גדול אתה, אני אומר לך, אני מת עליך. אתה תקבל ממני מה שאתה רוצה, אמר לה, אדוני המלך מכילה. אני אביא לך את הילד עוד מעט, יש לי שיעור אחרון לתת לו. בבקשה, שיעור אחרון, שיעור מסיים, שיעור מסכם, קח אותו. קח אותו, הכניס אותו לחדר. הביא שוט חיליה אבו-אבו. בום, פעם, איי, מה אתה עושה לי? סתום את הפה. חיליה אותו, אני אגיד לך לאבא שלי, תגיד אותי גם לסבא שלך. אני הבן של המלך, אתה שכחת, אתה מטומטם, אתה תמות. סתום את הפה. פיצץ אותו. אבא, מה קרה לך בני? זה פדגוג, זה דמגוג, זה חולה נפש, הוא שמר לי את העצמות, מה? איך זה יכול להיות? 18 שנה תפילה? בואי נה, מה עשית לבן שלי? מה עשית לבן שלי? איך העזת לגעת ויורש העצר המלכותי, אני רוצה להבין את זה לפני שאני הורג אותך. אמר אדוני המלך, אני יכול להסביר? הסביר? עוד אפשר להסביר דבר כזה? תראה מה עשית לילד? אמר אדוני המלך, אני יכול להסביר. אמר, פתח את הפה שלך לפני שאני באמת הולך להרוג אותך. אמר, אדוני המלך, אתה ביקשת שאני אלמד אותו הכל? לימדתי הכל חוץ ממשהו אחד, שזה היה חסר לי. והייתי חייב ללמד אותו את זה. אתה רצית שלמד אותו הכל? אמר לו, כן. היה חסר לי פרט אחד, ואת זה לימדתי אותו. מה לימדת אותו? מכות? שברת לו את העצמות? אמר לו, כן. כן, אתה עוד עונה לי? מה אני אסביר לך, אדוני המלך? הרי הוא יהיה מלך. ויום אחד הוא יגיד, משפט, אדוני המלך, מה גזרים על זה? 80 מלכות! תגיד לי. 80 מלכות, 70 מלכות, 90... קיבלת פעם מכה אחת להבין מה זה מכה? תקבל כמה מכות, תבין מה זה מכה, ואז תוכל באמת להגיד, זה מגיע לו 4 מלכות, לא, 4 זה הרבה, איזה כואב זה? 3, לא, 2. אתם יודעים, יש שופטים היום בבית משפט? 8 שנים! 12 שנה! אדוני השופט, ישבת פעם 10 דקות בבית כלא? 500,000 קנס! שילמת פעם קנס 10 שקל. הרגשת פעם בבשר שלך מה זה לחטוף? ממש לא, אה? מי אתה שתבוא תגזור על מישהו משהו שאתה לא הרגשת אותו בחיים שלך? לבוא להגיד לאחרים דברים שאתה לא חש, אתה אכזר, כי אתה לא יודע מה זה. איך ייתכן, רבותיי, שאדם יעשה דבר שהוא לא יודע מה תוצאותיו? זה אדם הכי, הכי, הכי לא אחראי למעשיו, זה הכי מטורף שיכול להיות. המלך קם ונשק אותו, אמר לו, תשמע, אתה אחלה פדגוג. אמר לו, אדוני המלך, תדע לך, אם לא, זה עניין של זמן עד שימרדו בבן שלך ויהרגו אותו, זה מה שאתה רוצה? אמר לו, תודה רבה לך, רק חבל שלי לא היה מורה כמוך.
אותי לא אוהבים ככה, כי אני באמת לא הגזמתי בעונשים שנדעתי. אבי ישחיר את סר אתכם בשוטירים, אני אשר אתכם מהקרבים, מה ממרות בך יהרוג אותך? זה עניין של זמן, עד שיהרגו אותך. מה אתה חושב שאתה יכול ללכת ולהתעלק לאנשים על המוח, לשבת להם, תשמע, תמות נפשו עם פלישתים, ימות ימות, אם לא יוריד אותו, מה יהיה? גם ככה המלך הזה הורג אותנו. ברגע שהוא הרגיש על בשרו, הוא כבר חושב לפני כן, בואי נע, מה זה לגזור על מישהו גזר דין? חשבת, אתם יודעים, חזל אומרים, במסכת סנהדרין, כל השבעים סנהדרין היו חייבים לדעת כל השפות. מרדכי היהודי, זוכרים? מאיפה הוא ידע בשון טורסי? מי היה בגדן ותרש, מדברים ביניהם, לשון טורסי. איך אתם מדברים ליד מרדכי? תגידו, השתגעתם? לשון טורסי, רבותיי, זה כמו שהיום תדבר, איזה שפה הכי סינית? אין בין סינית. אתה תפחד לברך סינית ליד אנשים היום פה? הרב לסרי אמר שמישהו בסיני נולד לו בן, איך הוא מחליט איך לקרוא לו? זה עולה קפיץ. טום, קאום, קאום. טום, קאום, קאום. מה יוצא בקפיץ? מה אתה מבין? מה הוא מדבר? מילה אתה לא מבין. אז אין לך מה לדבר סודות. אתם יודעים, ההורים שלי שיהיו, ההורים שלי, מאדימי עליה השלום, שבדל חיים אוהבי, פרסים, לא לימדו אותנו פרסית אף פעם. שאלו אותם, למה הם אמרו, זה השארנו שנוכל לדבר סודות לידכם שלא תבינו. אז אנחנו לא יודעים. האם הם מדברים? לא יודע מה הם אומרים. לא מבין. אז בקטן ותרש לא יודעים, בוין הטורסית זה היה שפה ש... בודדים בעולם מבינים. מרדכי שומע, יפה, שם המוות בכוס של המלך. יש לכם מזל שאמרתם את זה לידי. אומר את זה לאסתר, תומר אסתר למלך בשם מרדכי, אבל בכל אומר דבר שאומרים שביאו לו על העולם, טה-טה-טה-טה-טה-טה, וכאן הדרך קצרה עד לגאולה. סנהדרין יודעים 70 שפות, הם לא ידעו שמרדכי וסנהדרין יודע 70 שפות. דוס יודע 70 שפות? רבותיי, רק דוס יודע 70 שפות. כן. מרדכי ידע 70 שפות. אז הסנהדרין צריכים לדעת 70 שפות. צריכים לדעת כל ענייני הכישוף. מכירים בכל הלכות, אמר רבי עקיבא, אני יודע כל הלכות כישוף. מה זה כישועים? זה כל מיני כישועים וכל מיני דברים שאפשר בשדה דרך כישוף. הכל הוא יודע. למה כשאם יבוא מישהו מחשב לבית הדין, הוא יודע להכריע אותו. גם בכישופים הם יודעים. הכל הם יודעים. ויאמרת הגמרא במסכת סנהדרין שמישהו רוצה להיכנס לסנהדרין ואין לו ילדים, תקשיבו טוב, תראו מה זה תורת אמת, אין לו ילדים, פסול מלהיות בסנהדרין. מה זה קשור לילדים? תגידי, מה אתה רציני? אני יש לי תואר של דיין, יש לי תעודה, יש לי תעודה של דיין, יש לי את כל המבחנים, גאון עצום, בקי בכל, בכל הדינים, בכל המשפטים, כל מחמני התורה, כל רז לא אניס לה. מה זה קשור? יש לך ילדים לך, מה אתה? תגיד לי, מה אתה משקת הרווחה? מה אתה משרד הפנים? אין לי ילדים, מה זה קשור לנושא? הייתם פעם אחד בא לעבוד את העבודה שלך ילדים? לא. טוב, אתה לא יכול לעבוד פה. מה הקשר? תגיד, אתה רוצה מהילדים שלי? מה, רווקים לא עובדים? מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, למה? כי הוא לא יכול לשבת בסנהדרין כיוון שאין לו רחמים. כתוב כרחם אבל בנים. ואם יבוא לגזור דין, גזר דין מוות, אין לו רגש להבין מה זה הבן של פלוני. מה אמא שלו תרגיש? אתה צריך להיות רחמן, ומי שאין לו ילדים אין לו רחמים. כשיבוא לגזור גזר דין מוות, הוא לא יחשוב. ושפטו העדה והצילו העדה, הגמרא דורשת, ששפטו העדה והצילו העדה צריך להפוך את העולם כדי למצוא פתח ולראות שהאיש הזה זכאי ולא חייב. צריך להפך בזכותו. ומניין שאפילו אני שם בעצמו, בדרך לבית הסקילה, בדרך לבית השריפה, בדרך לחנק, בדרך לערב, הוא אומר לבית הדין, יש לי סנגוריה על עצמי. סובבים את הסוסים, חוזרים לבית הדין. אין דברים כאלה, רבותיי, התורה שלנו זה משהו הכי הכי הזוי שיש בעולם, מבחינת היושר וההגינות האבסולוטי. אין לך רחמים? מה אני אשם שאני ילדים? אתה לא אשם, אבל אתה גם לא יכול להיות דיין, שמה. מה אתה רוצה שאני אעשה? מה אתה רוצה שאני אעשה לך? אין לך רחמים. אדם שחושב שהוא רחמן ואין לו ילדים, ידע לעצמו, עדיין לא יגיע לרחמים. כי הוא לא מבין מה זה רחם אבל בית. הוא לא מבין מה זה. כשיש לך ילד, פתאום הוא בוכה וכואב לו, אתה מרגיש פה שלך כואב יותר ממנו. זה משהו שאי אפשר להסביר אותו לך. אף אחד לא יכול להבין את זה. אנחנו צריכים להגיע בזה באדם החברו, ובאמת לך כמוך, להרגיש את הכאב הזה, אבל זה חתיכת עבודה. בילד זה בא בלי עבודה. זה אתה ככה. כואב לו, כואב לך יותר מה שכואב לו.
הוא מתמודד עם הכאב. אתה מהדמיון שלך כבר מגדיל את הכאב פי מיליון. רחמי האב על הבן. רחמי האב על הבן. רבותיי צריכים לדעת, אם אתה רוצה להגיע למצב שאתה תהיה אדם טוב, אדם ישר, אדם מוצלח, אדם קרוב לשם, אדם קרוב לתורה, קרוב לכל דבר, תדע לך, אתה צריך לראות מה התוצאות של המעשה שלך ולהכיר אותם. כי אם אתה לא מבין מה תוצאות המעשה ולא חווית אותם אף פעם, כמו שסיפרתי לכם פעם על אותו רב, שבא לה וזה אלמנה אחת ובכתה, ואמרה לו שאין לה באיפה לחיות, בעלה נפטר, יש לה 10 ילדים, גרים בתוך איזה דירה שהכל דולף, אין להם סמיכות, אין להם בגדים, הבן שלה עוד מעט שלו בר מצווה, ואין לה כסף לתפילין, ואין מה לדבר בכלל על איזה מסיבה, אין דברים כאלה. היא בכתה לפניו, והרב הלך לאיזה עשיר גדול, הגיע לביתו של העשיר. זה החורף, שלג, פור. הרב הלך אליו דווקא בלילה בקור, שיא הקור, שעה 10-11 בלילה, הוא דופק על הדלת, והעשיר, מי זה דופק עם שעה כזאת בדלת? אתם יודעים, העשיר יושב לו ליד האח המוסקת, קמין מה שנקרא היום, יש לו גזרי עצים ככה, גזעים בפנים אדומים, הוא מתחמם, לא קוסטה, הוגיות קינמון, מבסוד מהחיים, וזה דופק לו בדלת. מי מפריע את מנוחתו של העשיר? פותח, כבוד הרב! ייכנס לנו שנייה, אני רוצה לדבר איתך. כן, הרב, הוא מתחיל להגיד, לא תשמע חזל אומרים. הוא מדבר לאט לאט. איזה מעלה יש לעוזר ליתומים ולאלמנות. איי, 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 וכמה השם יתברך עוזר לו, וצדקת תציל ממוות, ונותן לו דרשות. הרב, קר לי, אפשר להיכנס עוד רגע. והוא ממשיך, והוא מספר לו על האלמנה ובעריכות, כמה ילדים יש לה ובין כמה כל אחד. הרב, ניכנס, עוד רגע. הוא כבר אף שלו מתחיל להיות אדום, מהקור, מתחיל להתנפח לו האף. הרב, אני אתן הכל רק תיכנס. טוב, בוא ניכנס, סוגר את הדלת, אבל למה נכנסת רק עכשיו? כל כך הרבה זמן היית בחוץ, תקן, פשם, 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 מתחדש, נרמדיה לי. התקררתי. אמר לו, הרב, תקשיב טוב. אם הייתי לספר לך מההתחלה, ליד הקמין, איש אלמנה, קרלה, חמנה, הסבא לא מבין רעב. זה שחם לא מבין מי שיקר לו. אתה צריך להרגיש מה זה קור. קצת בקטנה, אתה עם החלוק שלך, ועוד בא לך חום מאחורה. פתח קטן בדלת. תנסה לחשוב מה מרגישה על הבית שלה, מה מרגישים היתומים. כשאתה תרגיש את זה, אז אתה כבר יכול להרגיש באמת מה הם מרגישים, אז אתה יכול להיכנס לתמונה ולהבין מה הם חווים בשביל לעזור להם. אתה יכול לדבר עם אנשים לפעמים דברים. הוא חי בפלנטה אחרת, הוא בכלל לא מבין מה אתה מדבר איתו. אתה יכול לתאר לו, אתה יכול לספר, הוא לא מבין כלום. כי הוא נמצא בתוך הבורה שלו, בתוך החיים שלו, בתוך הדברים שלו, הוא לא חי את מה שאתה מדבר. צריך את החזה. בשביל את השמה, צריך את החזה. אין עוד דומה את החזה לתא שמה. אפשר לשמוע דברים עד שלא רואים, זה עולם אחר בפני עצמו. זה עולם בפני עצמו, זה משהו אחר לגמרי. אנשים יכולים לשמוע דברים, עד שהוא לא חווה את זה, אנשים יכולים לשמוע מה זה יום כיפור, ומה זה תפילות בכיפור, עד שהוא לא בא באמת וישב, והתפלל עם כולם, והרגיש את האווירה, אתה יכול לספר עד מחר. תעמו רואו כי טוב השם. מה זה תעמו רואו? תעמו ותרגישו, תעמו רואו, אומר דוד המלך, תדע לך. אי אפשר להסביר מה זה טעם. אין דבר כזה להסביר מה זה טעם. אין בעולם מציאות רבותיי שנסביר למישהו מה זה טעם. אני אסביר לך טעם של תפוח, הוא חמוץ כזה וקצת מתוק. אתה מבלבל את המוח. תן לי ביס ואני אדבר איתך. ביס אחד וכל התעלומה נפתרה. אומר דוד, אומר דרך שלא תטעם, אתה לא תבין. אבל כשתטעם, אתה לא רק תטעם את זה בפה, אתה גם תראה את זה בעיניים שלך. זה יגיע לרמה כזאת שאפילו הוא בבחינת בכל העם רואים את הקולות. כל כך ברוחניות עד שאפילו הכל נראה בעיניי. וואו! אלוקות, אלוקות, אני רואה כל, אני רואה כל, מה שזז אני רואה אלוקות. כן, זה נקרא רבותיי לחוות. לחוות מציאות זה לא רק לשמוע באוזניים. תתבונן עם העיניים, שאתה מתבונן עם העיניים ואתה נכנס לתוך המילים של התפילה, לתוך האותיות, כל עוד ועוד, כל מילה ומילה, ואתה מבקש ואתה מתחנן, ואתה מרגיש שאתה מתרפס לפני הקדוש ברוך הוא כבן שמתרפס לפני האבא שלו. מה הסיכוי, תגיד לי, מה הסיכוי שהקדוש ברוך הוא לא יתבונן אל התפילה שלך? פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתה. פונה הקדוש ברוך הוא לתפילת הערער, זה שמרגיש נמוך, לזה שמרגיש מעורער, זה שמרגיש, הלו, תתפלל, תתפלל, תרים את העיניים למעלה, אז אני מבין מה זה תפילה, אז אני אגש לתפילה אחרת.
שאני רואים מה זה תפילין, אז אני אגיד שתגש לגמרי תפילין אחר. שאני אבין מה זה כל מצווה ומצווה, מהי השבת, כמה מעלתה של השבת, מה זה מתנה טובה שלי בבית גנזיו ושבת שמה. זה לא מתנה טובה שיש בבית גנזיו של איזה מלך בעולם הזה, שגם זה וואו, אם זה מתנה מהבית שלו זה כבר גדול, בבית גנזיו בכלל. לא מתנה טובה עם בית גנזיו של מלך בשר ודם. בית גנזיו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, וואו, אם הוא מחביא, אז מה יש שם? מה יש שם? מה יש שם? תגידו לי אתם. מי שיכול להכיל בשכל שלו, מה זה שבת קודש? אפשר לתפוס את זה? ובמה אדם מחליף את זה? באיזה שטויות, באיזה אבלים? שבת קודש. כי קודש היא לכם, לכם, בשבילכם, לטובתכם, להנעתכם, בעולם הזה, בעולם הבא. זה התורה. התורה רבותיי נועדה כדי לתת לך לחיות ולראות את המציאות, לחוות אותה. בגמרא המוח שלך נהיה חד, חלק, והמוח שלך נהיה חושב, המוח שלך מחשב כל מיני צעדים, ימינה, שמאלה, אחורה וקדימה. וגם כשאתה מגיע לענייני החיים שלך, אתה חושב ימינה, שמאלה, ואתה יודע לחשב דברים. וואו, אתה מונח במציאות כל כך, אנשים מתפעלים. איך בני תורה מבינים בכל כך הרבה עניינים? איפה יש? המוח שלהם עובד, ידידי, זה המוח הכי עובד בעולם. תסתכלו מה שהולך. אתם יודעים, סוגרים את הסיפור עם אותו, עם אותו קומר שבא לרב. כבוד הרב, אני אוהב אותך, אנחנו חברים, תעשה טובה, אתה אוהב אותי מהעוגן בבלי תרוח. מה אתה רוצה? אני אוכל לתת לך הכל, בוא תלמד אותי תורה. אמר לו, לא עשה אחרי לחוק המשפטים בלידור מהללויה. אתה לא תוכל להבין. אמר לו, למה אתה משנה? אני אבין, אתה לא תבין. יש איסור ללמד גוי תורה, בפרט עובד עבודה זרה. אני אומר לך שאני אבין, אני חכם. אמר לו, תשמע, התורה לא תיכנס בעזיים שלך, אתה תמה. אמר לו, מה אכפת לך, תלמד אותי. אמר לו, אתה יודע מה? בוא נעשה מבחן קצר, נראה אם אתה יכול ללמוד תורה. אמר לו, כן. אמר לו, תקשיב טוב, אני אשאל אותך שאלה, תן לי תשובה ונראה אם אתה יכול ללמוד תורה. אמר לו, כן. אמר לו, שתי בני אדם התחלקו מהערובה. חזרו דרך הערובה לבית, הערובה מלאה פיח, שתיהם נפלו למטה, אחד נקי ואחד מלוכלך. מי הולך להתקלח? מה שאתה אומר, זה השאלה הקשה שלך, וואלה, בשנייה אני פותר לך אותה. בטח, שזה שמלוכח יתחלח. מה, אתה רואה? אתה לא יודע כלום. מה, לא יודע כלום. אמר לו, זה שמלוכח נקי, זה שמלוכח, יסתכל על זה שנקי, יגיד אם הוא נקי, גם אני נקי. אז הוא לא יתקלח. וזה שנקי, יראה, זה שמלוכח, יגיד אם הוא מלוכח, אז, כמה שיגידו לך, הוא הולך להתקלח. אז מי יתקלח, זה שנקי. וואי, לא יודע. אתה רואה, אתה לא יודע. זה עוד שאלה, עוד אחד נקי, אחד מלוכלך. מי הולך להתקלח? הבעיה. הוא זוכר מהפעם הקודמת. הנקי, התקלח, אבל אהבל. למה שנקי התקלח? מה פתאום זה? כרגע אמרת, אמרו, לא, זה שמלוכלך יסתכל במראה, יראה שהוא מלוכלך, יתקלח. זה שנקי יסתכל במראה, אתה לא אמרתי שיש מראה. אבל כמוך. בגמרא אתה צריך לדעת כל הסיטואציות בראש שלך. מה יש, מה אין, אתה צריך להגיד את זה. טוב, תשאל עוד פעם. הוא עזוב, תשים למד בחוץ וזהו. מה אתה כל רגע? זו פעם אחרונה. טוב. שתיים החליקו מהערובה. זה לא נורא, זה לא עוד שאלה. אחד נקי, אחד מלוכלך. מה? אמר לו, לא בעיה. תראה, או שאחד יסתכל על השני, והנקי יסתכל על המלוכלך, אחרי המלוכלך יתקלח וזה, ואם יש מראה, שזה יסתכל, אז המלוכלך יתקלח. אמר לו, חתיכת אהבל שכמוך, איך יכול להיות שתיים ירדו מהערובה, אחד נקי, אחד מלוכלך, מטומטם שכמוך. עוד עובד תמוע. ללמוד תורה, אתה צריך... אמר לו, עכשיו לך, אין שאלות יותר. תבינו רבותיי, כשאני לומד אני צריך לדעת כל הזוויות, כל ההיבטים, כל ה... אין דבר כזה, מה? אחד, שתיים, שלוש, פתור חייב, בואי נה, אתה צריך לראות, יורים עליך מכל כיוון, מי שיראה בסוגיות, מתפוצץ המוח. אתה חושב שגמרת עם משהו אחד, סיימת? פתאום, בום, שמרו לך את הכל, שמרו לך את הכל מההתחלה. וואו, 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 זה. כי חוכמת התורה נותנת לך להיכנס לתוך הקישקה, לראות את הדברים ולא רק לשמוע, רואים את הקולות. מה שכתוב בגמרא שזה קול, תורה שבעל פה, קולות. ואני רואה אותה. הייתכן? כן. כל סוגיה שאדם לומד הוא רואה אותה בעיניים שלו. מסכת עירובין, מסכת סוכה, הוא רואה פתאום סוכה. סוכה שאין לה שלוש שפנות. שאר בעיוניים. דופן עקומה. שכאלה מתעקם להם הגבה מסכנים, איזה דופן ואיזה עקום, לא יודע מה אתה רוצה ממנו. הכל מסתדר לך והכל תמונות והכל וואו! לראות. הקטע של הדימוי בתורה זה כמו לראות ממש. אתה בפנים. וזה כל אחד צריך לדעת, רבותיי, צריכים לדעת שבתורה שלנו, רבותיי, זה לא נגמר באמירה, זה לא נגמר בשמיעה. נעשה ונשמע, ואחרי הנשמע יש את הנעשה הגדול.
שמעתי, עכשיו זה הנעשה הגדול, הראייה הגדולה של המערכת. וואו, תראה מה אני הולך לצבור, מה אני הולך לקנות, איזה עולמות. על כן העולמות האבוכה, אל תקרא העולמות אלא עולמות האבוכה. כל העולמות העליונים משתחווים, מתחננים אליך. וואו, תעשה מצווה, תעשה מצווה. יש ספר ראשית חוכמה, אימאלה, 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 אבאלה, סבאלה וסבתאלה. ספר מפחיד מאוד, ספר חודר, חודר חדרי בטן, וואו, הוא כותב שם. שאם אדם היה מסוגל לראות בעיניים שלו, לפני שהוא עושה עבירה, כמה עולמות הוא מחריב, אומר צריך לראות בעיניים שלך לפני שאתה עושה עבירה, נגיד יש עולמות שלמים שיש בהם מלאכי שרת וכו', וכשאתה עושה את העבירה אתה מחריב את כל העולמות האלה, צריך לראות עכשיו מיליונים של מלאכים עומדים מודים מוכר ומוכר, אנא, אל תעשה את זה, אל תלחץ על הכפתור של האטום, תשאיר אותנו פה, אל תרוס את העולמות האלה, אנא, אנא, אתם יודעים איזה כוח זה? אם אדם היה באמת רואה, מי ימיז? שואל, רבותיי, אנשים אומרים, מה אני? אני אתן לך אטום עכשיו, המדינה שאתה הכי שונא בעולם, תלחץ כפתור, אני מתערב אתכם שאתם לא תראו. אנשים אומרים, אני תופס לך בן, אני אוכל לה אותו, בן, אתה יהודי. שתי דקות, עושה לך לש, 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 עזוב אותו, עזוב אותו, עזוב אותו, עזוב אותו. הם יהודים, שחק, כאלה, אנחנו רחמנים. הם אימאלה בר מינן. הם לא רואים בעיניים. הם נהנים להרוג, שתבינו, זה שלהם תענוג, הוא נהנה. אתם יודעים, יש שתיים בעולם ששונאים את העכברים. מי זה? עקרת הבית וחתול. ובכל זאת, מה ההבדל ביניהם? הוא שונא אותם, והיא שונא אותם. אתם יודעים מה ההבדל? היא שונאת אותם, כי הם מפריעים לה. הם נכנסים לה הביתה, הם עושים לה חור בשק של האורס, או חור בחומוס, אוכלים לה את הנעליים, בא רואה את חצי חצי, רואה את הנעל בית שלה, חצי נעל. אכלו לה את הנעליים. בא רואה, כובע שלה, אכלו לה את הכובע. הם מחרסמים, כל דבר אצלהם זה אוכל. וחוץ מזה שאם עלי זה מגיד, רח ברצך בין הרגליים, לא משנה שהוא בריאה קטנה, ג'וק אנשים יכולים, אוי ואבוי, לא שמעתם מה קרה במסעדה לפני כמה זמן, שבוע, שבועיים, איזה מקום, הזמינו משטרות במגב, ג'וק רץ שם, מישהו צעק, וכולם צריכים לכם לצרוח, הם אמרו בפיגוע, ג'וק, הם לא מאמינים, אה? מטורף, מתי זה היה? בכל הארץ, לא שמעתם על זה, מטורף, ג'וק! איזה ג'וק בריון, אחי, הביא מגב! אך שלא צריך מגב, אם אתה יודע, אתה מוציא אותו. אתה לא נורמלי! וכויים, מה קרה? ג'וק. איזה עולם, אימא, אלה, מאוד הפרנוע של האנשים, שמפחדים היום. ג'וק ביטל את כל המסעדה, הפכו את הכל, קפיצות, שברו, הפילו שולחנות. אתה לא מבין מה נהיה שם? איפה הוא, איפה הוא? הנה הוא. תראו בו! ג'וק, יא מבול! בשביל זה הקפצתם את כל העולם! לפתוח ראש. רבותיי, לדעת, שערה בכוס מים. יש שערה בכוס מים, הרבה רעש. אבל זה צריכים לדעת, עוד הפעם, כשאנחנו רוצים באמת ללכת על דרך אמיתית, על דרך עם קו ישר, זאת אומרת שהראש שלך יהיה פתוח, שהמוח שלך יהיה משוחרר מכל שטויות מסביב, אין לך עננים במוח, הכל חלק, אתה רואה את התמונה לאשורה, אתה יודע, אתה ניגש לתפילה, אתה יודע מה זה תפילה, אתה ניגש, הכל, אתה נכנס, ניגש ללמוד גמרא, המוח שלך פתוח, אתה מסתכל על כל הזוויות, ימינה, שמאלה, אחורה וקדימה, מסתכל על הדברים, עקרת הבית, שונאת העכבר, אבל מה היא רוצה? שיהיה בשדה, שיהיה ביער, מצדי שיהיה פה שהוא רוצה, רק שלא יהיה פה. אני לא שונאת אותו בגטע של שיעלם בין העולם. פה אל תהיה. החתול, שונא את העכבר בגטע אחר. אני שונא אותו ואני רוצה שהוא יהיה, שיהיה לי את מי לקרוע. זה כיף. חייתם פעם בחתול שחקים עכבר? אימאלה. תן לו כפה, עכבר בורח בו, תן לו כפה לשם. כפה. הוא מתעלל בו, נושך אותו. אני ראיתי את זה פעם, זה פשוט לא יאמן. עמדתי והסתכלתי במציאות לראות סרט. הוא מורח לשם, הוא קופץ לנו שם. הוא פשוט עושה בנו מטווח, הוא נהנה. עד שהוא הורג אותו רבותיי, הוא מתעלל בו התעללות, שעות זה יכול לקחת. שעות. יש מישהו, אנחנו, אין לנו עניין עם אף אחד מזוני ישראל. מצידי, תחיה איפה שאתה רוצה, אל תפריע לי. הם רוצים ונהנים להרוג אותנו. זה הכיף שלהם, זה כמו החתול והעכבר. ולכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת.
מה אני אמור לעשות בעולם הזה? מה אני אמור לעשות עם החיים האלה? מה אני אמור לעשות עם השכל שנתנו לי? נתנו לך שכל, למה נתנו לחמור שכל? כי חמור לא צריך שכל. חמור הוא בהמה, יש לו את הצרכים שלו ואת האינסטינקטים שלו, והוא יחיה איתה. יש את האינסטינקטים של האריה, האינסטינקטים של הדוב, כל אחד יחיה בטריטוריה שלו. כל אחד צריך לדעת להכיר את מקומו. אני לא בהמה. לא נולדתי לאכול ולשתות. לא נולדתי כדי לקיים. זה קוסם לי, ודאי. זה נראה ורוד, וזה נקוד. אבל אל תחליף את התפקיד של בן אדם לתפקיד של בהמה. בהמה עושה את זה טוב. אתה תעשה תפקיד של האדם טוב. דיוני, היום קראתי משהו? היה פעם איזה דוב אחד. בזה אני אסיים. ברוך אתה אדוני. אלוהים אומר לך עולם שהכל נהיה בדבר. דוב אחד, וואלה, מצב ביער קשה. אין מה לאכול. לא מצליח לתפוס כלום. הוא כבר מבוגר, כל הצבעים האלה, כולם קפצים, דלגים, לא אכל כמה ימים. הוא החליט שאין לו ברירה. אמר, אני אלך לעבוד בגן חיות. אני מוכן, ניכנס אפילו לכלוב, אבל ישלמו, יתנו לי לאכול. בא לגן חיות, מגיע למנהל, אומר שלום, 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 אני רוצה לעבוד פה כמו דוב. אמר, תשמע, נבחילה, אין לנו מחסור בדובים, אין לנו צורך, אבל חסר לנו קוף. אם אתה מוכן להיות קוף, אמר, תשמע, אין לי בעיה, אבל... חילה, אני לא יודע מה זה קוף, לא יודע איך קוף מתנהג, לא יודע כלום. אמר לו, אל תדאג, אני מצאים איתך מישהו, אני אומר לך את כל דרכי הקוף. אתה תהיה קוף למאדרין. אמר לו, אין בעיה. בא מישהו, לומר אותו, איך קופצים על העץ, איך הסתוללים, איך קוף מעשן סיגריה, כמו קוף ג'וני של דחשל של פתח תקווה, איך עושה ככה, איך עושה, לומר אותו הכל. וואלה, על הכיפה, אמנם שהוא טיפס על העצים, היה קצת קשה, הוא גדול וכבד. וואלה, שיחק אותה. אבל מה, יש בעיה אחת. הוא היה כמו קוף, אז נותנים לו אוכל של קוף. נותנים לו כמה בננות, כמה בוטנים. בואי נה, זה אפילו לא בדיחה. יום, יומיים, שלוש, הוא מרגיש הולך למות. אמר, בקצב הזה הוא מת. מה עושים? הוא החליט להיות ג'נטלמן, להיות אינטליגנט, להיות... מה קרה חבר'ה, מה? הלכת לבדוק מה קורה בגן חיות. מתחיל להסתובב בין הכלובים. הוא רואה כתוב דובים! נכנס בפנים! וואלה, הרגיש בבית, דובים! והוא רואה, היא מלא, בואי נה, ליד הדובים. ערימות של בשר! ערימות... צל אוריר! אמר לדוב, תגיד אחי, למה אתה לא אוכל? תראה איזה אוכל, אני יוצא לראה. לא איזה אוכל אחי, זה לא אוכל בשבילי. אמר לו, למה? אמר לו, אני לא דוב, אני קוף. אמר לו, מה? באתי לפה לפני כמה שנים, ביקשתי עבודה, אמרתי, אין לי מה לעשות. אמרו לי, תשמע, דובים יש לנו, קופים יש לנו, חסר לנו דובים. שמו אותי פה, אלא אני אומר לך, אני הולך להשתגע, אני לא אוכל את האוכל הזה. אמר לו, איזה יופי! אני דוב, ואתה קוף, נחליף תפקיד, לך אתה איפה הקוף, שמניף הדובים, יאללה, הולכים למנהל. מגיעים למנהל. אומר למנהל, תשמע, אדוני המנהל, יש פה בלגן. אני דוב, שמת אותי קוף, הוא קוף שמת אותו דוב. מה אתה בסדר סדרי בראשית? שים את הדוב שם, את הקוף במקום, והכל בסדר, מה אתה חמור? הוא מתחיל לצעוק עליו, סתם דבר, תחליפו לי סדרי בראשית, כל אחד במקומו לא משנים פה. אמר, תגיד מה, אתה חמור? אומר לו, כן, אני חמור. אמר לו, מה? אמר לו, לא היה לי עבודה. באתי לפה, ביקשתי לעבוד. אמרו לי, שמע, חמורים יש לנו, חסר לנו מנהל. מה, אז אני מנהל עד היום. מה זה מה שקורה שהמנהל חמור? הדוב קוף, הקוף דוב, הכל העולם הפוך. אח שלי, השם לא נתן לך שכל להיות חמור. תהיה בן אדם. כשתהיה בן אדם והמוח שלך יעבוד, אמרתי לכם, יש אנשים שעם הראש שלהם היה שקוף, חמורים מרודפים אחריהם לאכול את הקש שיש להם בתוך המוח שלהם. תהיה בן אדם, אל תהיה חמור. קיבלת שכל? אדם, הדבר לעליון, תשתמש בדבר הנעלה שבך. הכוח, זה לא התחום שלך. זה התחום של הדובים, של האריות, של הנמרים, של הגורילות, אוקיי. הריצה זה לא התחום שלך, זה התחום של כל הצבעים על פני השדה, והתחום של ה... אני יודע מה, של הטיגריסים למיניהם, ושל ה... אני יודע מה, של ה... איך קוראים לזה שרץ מהר? צ'יטה, אוקיי. התחום של השחייה גם לא שלך. אנשים מתחרים בשחייה, מתחרים בריצה. לא יודע איך הביתה, לא. אמרתי לכם, תעשה תחרות ריצה עם צבי, לא צריך יותר מדי, עם ארנבת. אתה מסתלבט. אפילו לא בניחה, תעשה תחרות שחייה עם דג. וואלה, דגיגון. יש מישהו שיכול? וכל הדברים הם ינצחו אותך. הורדת ידיים עם גורילה. נתעשה לך הורדת יד. היד יישאר אצלה. נו, בחיית. במה אתה כן יכול לנצח? יש משהו אחד. השם נתן לך דעת, איך ויהי האדם לנפש חיה לרוח ממללה, זה הנשמה שהיא במוח, דיבור זה רק מכוח עליון. אז תנצל את זה. אם אנחנו רבותיי נעשה את זה,
אז בוודאי שאנחנו על הדרך של המלך. אתה בדרך של בן אדם. אדם הוא אדם, והקוף הוא קוף, והדוב הוא דוב. אבל אם יש לך מנהל חמור, אז לי, אתה בן הדוב, אתה תהיה קוף, אתה קוף, אתה תהיה דוב, אתה בן אדם, אתה תהיה חמור. הכל בסדר. לדעת להבחין, רבותיי, זה הדבר הגדול שיש לאדם, להבחין בין טוב לרע. לדעת להסתכל ולהתבונן. קיבלת דעת, להבחין בין טוב לרע. לא יודע להבחין בין טוב לרע. מוצא שבת, הבדלה. המבדיל בין קודש לחושך, בין אור לחושך, בישראל לעמים ולשווה לשתמי המעשה. לדעת להבדיל. להבדיל בין אור לחושך. מנתמל את האור, בין טוב לרע. טוב לרע זה לא מה שעכשיו נעים, אתה קורא לו טוב. יש טוב ויש נעים, זה שתי דברים שונים. הנה מה טוב ונעים, זה שתי דברים שונים. טוב זה לא נעים, בהכרח, ונעים זה לא בהכרח טוב. לא כל מה שנעים הוא טוב. קוקה קולה נעים, נעים מאוד. טוב? שאל את הרופאים, תראה להגיד לך. יש מלא דברים נעימים בעולם הזה, הרופא אומר לך, זה רעל. איזה רעל? בואי נעלים, אם תענק על זה, אתה אומר לי, רעל? כן, זה רעל. מבחינה רפואית זה לא בריא. אנשים יכולים לקרוא להם צ'יטוס, מיטוס, פיטוס, כל המלח הזה זה רעל, זה עושה לחץ דם. אנשים, אתה יודע, כשהם צעירים, מה אומרים? זה לבריאות, העיקר הכסף. שהוא נהיה זקן, זה לכסף העיקר הבריאות. אז שהוא צעיר, מזבז את כל הבריאות שלו על הכסף, שהוא זקן, את כל הכסף שהוא הרוויח, הוא מוציא על הבריאות שלו. אבל, חמור! אם יהיה לך שכל, אז אתה תבין שטוב זה לא נעים. ונעים זה לא טוב. טוב? שאלת הרופא, מה בריא לאכול? אם אתה תשמע מגיד לך מה בריא לאכול, אתה לא תרצה לאכול. הדברים הבריאים הם בכלל לא טעימים, בדרך כלל. והטעימים לא בריאים, ככה זה עובד. אז טוב זה לא נעים. ונעים זה לא טוב. לא כל מה שנעים הוא טוב ולא כל מה שטוב הוא נעים. לכן רבותיי, לדעת להבחין בין טוב לרע זה עבודה. כי אתה צריך לדעת לנצח את היצרים שלך ואת הרצונות שלך. כאן אתה נהיה חכם. כאן אתה נהיה בן אדם שיכול, איך זה נקרא, יכול לנווט את עצמך נכון. יכול לכוון את עצמך לדרך הנכונה. עם דעת עין, הבדלה מיניים. חז"ל אומרים, אם אין דעת, אין לך הבדלה. אתה לא יכול להבדיל בין טוב לרע, בין אור לחושך, בשביל זה אנחנו מברכים, בברכת חונן הדעת. למה דווקא שמו את ברכת חונן הדעת, אתה חוננת לו שמוצא שבת הבדלה? כי עם דעת עין, הבדלה מיניים. איך אפשר להבדיל אם אין דעת? מישהו שאין לו שכל יכול להבדיל? ממש לא. שמחו יעזרנו לדבר כמו שאומר שנזכר באמת להתחזק, בתורה, ביראת שמיים טהורה. אמן, כן, יהי רצון.